מורכב. היא חייבת פעמיים בשבוע בנעקה שמנקה לה את כל הגלוי, אבל לא נוגעת במה שקובע, ורק הלב יודע. אחרי הפסיקה לכתוב, ואז שאופה חוזר הביתה, לא אדם טעון ועוד נתון שהלך לו לאיבוד. אז הוא נותן נשיקה מרחפת, נתקח את המחשב, הילד לא תן משימה מפרחת שחברת לכאב. בשבילי זה סימן זרה, בזמן שעובר הוא עבר, בלעדיך זה פשוט לא שווה. שלא ייתן אותה.